צוות זמן חיפה התלווה לסיור בגינה. הגינה של הגלבוע, ואנחנו בדיוק בזמן, כן? עם הפריחה. קלח מאוד מאוד נפוץ פה בגלבוע, הוא צמח טבעי בגלבוע, אבל הגלבוע הפך להיות ארץ מרעה. הדמומית תלווה אותנו לאורך הדרך. מה אני מחזיקה בידי? עכשיו אתם מתחילים ככה להתלבט. אז בוא נשאל שאלה כזאת, האם אני מחזיקה, יש פה, רגע, יש לי פה 3 גבעולים עם פריחה צהובה, והשאלה שלי כרגע, האם אני מחזיקה את אותו הצמח? אז בהתחלה אמרתם הכל חרדל. אז הנה, אז עכשיו, כשאנחנו מפרידים קצת ומסתכלים יותר קרוב, אנחנו מגלים שיש פה כמה צמחים שכולם פורחים להם בצהוב. אז זהו החרדל. מי מחזיק את החרדל? בתור עדות? נורית. תחזיקו לי רגע את החרדל. טוב, ואז אני מסתכלת על הצמח הזה, ואני רואה שהפירות שלו שונים. רואים? אין להם שפיץ, וזה כמו הדלדולי עיזים. וקוראים לו איך? זוכרים? דלדולי עיזים? טוב, דלדולי עיזים זה שם הילדות, איסטיס. איסטיס. אנחנו היינו קוראים לו דלדולי עיזים, אבל השם שלו זה איסטיס. אז הנה האיסטיס גם נשמר. ואיזה פירות יש כאן? פרח קטן. בכלל, הפירות פה זה מין, זה לא ממש עיגול. ובעצם מי שהחליט איך קוראים לו, ראה בזה כמו חטוטרת, כמו גיבנת, ולכן הוא קרא לו חטוטרן. הדודאים תנו ריחם, נכון? כך נאמר בשיר השירים. אין להם ריח. וואלה. אז למה? מדוע ולמה? שרים עליו שיר כזה, הדודאים נתנו ריחם. הדודאים פורחים בפרח סגול, מאוד יפה, אנחנו כבר אחרי הפריחה. וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה. ואז ויביא אותם לאלאה אמו, ותאמר רחל אלאה, תנינה לי מדודאי. למה? הדודאים ייחסו להם סגולה של פתיחת רחם. הקרות היו מחפשות את הפירות של הדודאים הבשלים, ואוכלות אותם כסגולה זאת אומרת, כסגולה לערות. כל מרפא חייב שיהיה לו את השורש של הדודה. עכשיו, השורש של הדודה, מה זה מזכיר לכם? לא נעים לך להגיד, כן? זה איבר מין בטח, כן? כן. אז בוא נגיד שזה מזכיר דמות גברית. הייתה אמונה שמי שיוציא, יעקור את שורש הדודה מהאדמה, יהיה לו... ימות, בגלל זה קשרים כלב. לא יודעת אם ימות, אבל לא כדאי. ואז מה עושים? קשרים כלב. חופרים מסביב, אבל לא מוציאים את השורש. ואז לוקחים כלב, קושרים אותו לשורש, שכבר על קרעי תרנגולת, בסדר? ואומרים לכלב, קישטה. ואז הוא מוציא את הדודה. ומזל הביש ייפול עליו, ולא על האדם. יש הקיץ בעיתו בהר הגלבוע, נשען שאול על חניתו בהר הגלבוע. זהו אירוס מקבוצה של אירוס האיכל. אירוס האיכל הוא בעצם בנוי מ3 פרחים. כל עמוד תפרחת זה 3 פרחים. 3 פרחים, אבל שיוצרים ביחד איכל. ולכן הם מהמחלקה של אירוס האיכל. ואנחנו יכולים לראות שיש כל מיני צבעים, בכל מקום צבע אחר. ומה שמעניין שהאירוס, יש לנו פה בארץ כמה מינים שהם אנדמיים. זאת אומרת, הם רק אצלנו אנדמיים לארץ. בכל אזור יש את האירוס האופייני לו. קדימה.
למה דווקא פה בין ערים ובין סלעים טסה הרכבת? רכבת העמק. אז בטח בעודנו נדבר, תטוס פה רכבת העמק המחודשת, אבל הפעם היא קצת יותר מהירה. יותר מהירה מרכבת העמק ההיסטורית. ואתם מכירים הרי שפעם היו אומרים שמי שרוצה להתאבד שוכב על המסילה ומת מרעב. אז זה הציור הראשון שהוא צייר, אבל מאז הוא המשיך, הוא ראה כי טוב, ומאז הוא צייר שלל ציורים. בקיץ בעמק אולי היה שרב, אולי זו הייתה שעת שקיעה. אתם לוקחים בחשבון שהרי זה שדה, זה בכל זאת לא בד של ציור, ומשתנה במשך הזמן, ובסופו של דבר גם קוצרים אותו. כל הציור הזה נעלם לגמרי. אכן נפלא הוא הגלבוע, מהטבע שמשמש כגינה ועד לנוף של שדה שמשמש כבד לציור.